Is he tickling you? Is he tickling you? אבל רק אם נעים לה, בסדר? אם לא נעים לה, אז אם היא מבקשת יפה שתפסיק, אז תפסיק. טוב? זהו? היו כמה רגעים גם כמה. יש עוד ברכה ששכחתי להגיד שיש. בירכנו את כל הברכות שיש על האוכל? יש עוד אחד ששכחתי, אבל יש... זאת וכל הברכות שעשינו, כל הברכות שיש בעולם על האוכל? כן. יש רק עוד אחד, וזה על יין. יין, וגם על תירוש. אותו דבר כמו תירוש? כן. אתה יודע מיץ ענבים, יין, אפילו... Careful. I don't know what you're capable of. לא, אפשר לאכול את הדברים בשולחן. שואבה? לא עכשיו. תזכור. בואו, יש אוכל על השולחן. אבל אני יכולה להחזיק אותה על הידיים. אתה יכול להחזיק אותה על הידיים? לא, אל תרים אותה. מה, להרים אותה? לא, לא, לא. אל תרים. לא, גם אותי לא. אני רק מחבק אותה. איזה כיף. מיקי. חמור עליי. חמור עליך? That's what it's about. ליאו. אתה יודע, יש לנו ווי? כן, שמעתי. שמעתי. מתי יש לך? לא, לא, עכשיו אני אוכל. עכשיו החבת. גם אני, ויש כל מיני ליאו, אתם ישנים אצלנו? ליאו, אתם ישנים אצלנו? לא מאמין. ליאו, אתם ישנים אצלנו? יש ילדים שאפילו לא מאמינים באלוהים. שזה בכלל לא הגיוני, נכון? ליאו. ליאו. רבי ליאון, רבי יתום. אמא, אפשר לא מחדד, מגבת? יש כאן מלא מגבות. לא. פתאום מה עושה האוסף שלנו? יש כל מיני סיפורים. אמא, תעשי סרט. מה לעשות? יש כל מיני סיפורים. מה? כל מה מיני זה הסרט? סיפורים על היופי של הפירות. עצים. שלום. אני אטום. לדוגמה. ביי ביי. אז לכם. אני אח של אטום, אני אנטר. ואיתך. אני לכם. אני אבא של התום, אני אבשלום. שלום. שלום. אני הדוד. אטום. נכון. זהו. שלום לכם, אני האימא של התום. זהו. עכשיו תראי את הסרט? עכשיו תראי איך קשת. מה אנחנו עושים? להגיד מי את. למי אני אומרת את זה? לי. מי את? צריכה להגיד, אני קשת? מי את בשביל התום? מי אני בשביל התום? מה הקרבה המשפחתית? אני... בעצם דודה שלו, נכון? אני דודה שלך. אוקיי. אז יש... אני רוצה רוצה לראות. לשמוע איזה סיפור קטן? אני רוצה לראות. טוב. הנה. אוי, איך הוא השתנה? שהיה מהלך במדבר. כן. הולך במדבר. היה רעב ועייף וצמא. הוא מצא אילן. מה זה אילן? עץ. נכון.
הוא מצא אילן שפירותיו מתוקים וצילו נאה, ואמת המים עוברת תחתיו. אני מכיר את הסיפור You want to הזה. go with Itamar to his room? You want to go to the room? אכל You מפירותיו, want me to come with you? ושתה We'll go together. ממימיו, Come. מים שלו, וישב וצילו. כן. You want to go to the room? שביקש אני רוצה לשחק ללך, פה. אמר, אתה רוצה לשחק אילן, פה? אילן, במה אברכך? מה אני יכול יש את לעשות? השטיחים הקטנים האלה. אם אומר לך העגולים האלה? שיהיו כן. פירותיך מתוקים, ראה פירותיך, אין לו מה לברך. צילך נאה, הרי צילך נאה, ואמת המים You want to עוברת sit on the תחתיך. zebra? הרי wanna אמת sit? המים עוברת Soft. תחתיך. Look, here his eyes. אלא יהי רצון שכל נטיעות שנוטעים ממך יהיו כמותך. באתי ממש קוביות לחשוב. מגניב. גובי. תודה זה רבה. מה, זה בא, תודה רבה. קודם זה אומר, רב נחמן ורב יצחק, אני רואה שאת רב כבר נחמן מכיר ורב את יצחק אהבו את וי, מה לשים את הקוביות בנעליים? כי אהבו It's a famous game. וי, שמים את זה. כלומר, בנעליים. הרב, כמו לתלמיד, כשתלמיד שואל, אם אוי. אפשר לקבל איזה חכם, זה משהו. זה מפליס? Something like that. Yeah. Just זה מחמם. אחר אתה רוצה לשחק בווי? אני לא רוצה, לא יודע אם אני רוצה. אז אחר אני מורידה בה. אני חושב שזה מאוחר יש גם כל מיני שירים על ט"ו בשבט. ט"ו בשבט, ט"ו בשבט, חג היום לגן. ט"ו בשבט, ט"ו בשבט, חג היום לגן. חג לפרח, חג לכל אילן. חג לפרח, חג לכל אילן. כך הולכים. אמא, תראה לך את הסרט הראשון. ואת בעיה, הנה יחד. למה פה הם השוטרים? שכח. כולם שכחו אפילו יותר ממך. אני דווקא זוכרת יותר מכולם. רגע, אבל יש עוד שיר. הנה, מאוד איתמר יודע. מפורסם. איך הוא עולה? אמא תראי, לאבא יש הקדיה פורחת, בשבט תגיע, חג לאילנות. ט"ו בשבט תגיע, חג לאילנות. אוקיי. אוקיי? זהו? זהו? אמא, תראי לנו את הסרט הראשון, בבקשה. לא, אמא, בבקשה. די. אוי, שווה. לא, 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 לא. לא, לא, לא. No, no, no. רואים לזה, היא הלכה לקהל. אז יהיה לנו נט. ג'נגה. אז יהיה לנו נט. בהבדל. בא מאח. לא מגיע You know what this is? You can put it up. בא נינג' נינג' טוב. אולי, בגלל שזה ערבי זה אולי יותר, זה בעברית אבל זה די, די, די. יש פה סיפור על ט"ו אולי בשבט. קצת יותר סובך. אני חושב. לא, לא נראה לי. אתה רוצה לבוא לשחק? זה הולך ככה. שואבה. שואבה. סלם לי כרגע לדבר אז די. מה זה כמו תינוקות? בבא בדה דדה? בטח. לא, על אברך. די.